יום ראשון, שעה 5:30, צומת הכניסה לעין חמד. ברקע משתוללת שריפה בוואדי. משטרת ישראל החליטה למקם את החפ"ק שלה על נקודת הכניסה היחידה לעין חמד, ובכך ליצור את הפקק לכביש גישה היחיד שיכול להגיע לכאן ולהביא כוחות. שימו לב כמה שהכביש הזה חסום, ובמידה ויהיה צורך באמבולנס מה יקרה פה. אם היו לוקחים את האוהל הזה ומקימים אותו 100 מטר לשמאלה, מה כבר יכל לקרות? חייבים לציין גם שמם אחד הגיע לבקר, וכנראה הוא נורא מבסוט שהפעילו חפ"ק. כנראה שלמדו משהו מהקרמל, אבל חבל שלמדו מהסוף ולא מההתחלה. עכשיו מם אחד מגיע לראות כיצד בנו את החפ"ק על כביש הגישה היחיד שיש לתוך עין חמד. מעניין אם תצא מזה איזושהי המלצה או לא.